תמר, זה הקולות שהבאת? אני ביקשתי קולות, לא קול. בסדר. מה בסדר? אני לא מתכוון להירגע. שמש. חלי, אתם מכירות את השיר? זהו, ממש לא. כן, לא, אין לנו סיווג ביטחוני מספיק גבוה כנראה. טוב, אבל אין לי ברירה, אני חייב לעבוד איתכם. ככה זה בתעשייה, אתם מבינים? בטח, מאיה דגן, למה שהיא תעשה טובה לחבר, מאיה דגן? מועדון לילה עלק, השתן עלה לה לראש, זה מה שקרה לה. התחננתי בפניה, אמרתי לה, מאיה דגן, תבואי, תעשי איתי את הקטע הזה. לא, היא לא תעשה איתי את הקטע הזה, מאיה דגן. וואי! תראו, תראו איזה צניעות, תראו, תראו איזה יופי, כוכבת עסוקה במפיקים, ברנשים וחתיכות בדיוק. מה זה עסוקה? כל היום חזרות, הולכת, חוזרת, אבל כשחבר מבקש, היא פה, כמו גדולה. יזיז. יזיז.